שלום, כאן עידן. היום אנחנו הולכים לשחק. אתה לא סיום כפיים לתחת שלי. היום אנחנו הולכים לשחק בסקייוורס בשרת הקנטריץ פי-פי, ואני בטקסטורה שלי, וזה לא באמת האקינג פאק, זה סתם... לקפוץ, אני בדום. אז אנחנו מתחילים, ושנינו הגענו לדום. דום. ויש באג ענקי שאנחנו יכולים לקחת את הקיטים. אבל אדוני לא, אמרתי דונייטר לא, אבל אפשר את כל האלה שלא קנינו עדיין. תחשוב אם היה לג'נדרי, וואי. עכשיו הייתי לא, כולם היו לוקחים לג'נדרי. כאילו, תקיד את הדונייטר הולכי חזק. התחלנו. אני מאמין. אז ראית את האיש הזה בשתיים? ג'ון סינה נכנס. אבל אני לא דונייטור, חבל. אם הייתי עושה אופי צ'סטים והייתי לוקח את הקיט הדונייטור שלי. יואו! אנדר פרל? איזה אופי! איזה! וואט דה פאק! שרפנס איי וי או דיימונד סורד? זה מטורף. תאכל חרא, יש לי גולדן אפל משופר. מה? תאכל חרא, זה מה שאמרתי. לא זה. אני נבהלתי מזה שיש לך גולדן אפל מחושב. לא, אני רק נבהלתי מזה שיש לך גולדן אפל מחושב. לא נורא, לפחות אנחנו ביחד. גם לי יש שרפנס איי-וי. בואו נראה. מלא איזה דברים אופיים יש לי פה. איך ידעת שמישהו עשה על זה? כתוב בצ'אט? אני הסתכלתי בצ'אט. בוא נראה אם יש לי עוד גולדן אפל משופר. לא, אבל יש לי רגילים. וואו. יש לי סטאק של סנובול. סטאק של סנובול. יש לי 40 רגילים. איש, אתה לא מת, איש. הלו, גם אתה איש. איש, צחקת אותו. צודק, סטיב. לא סטיבים. אני פול דיימונד, אני פול דיימונד של הטקסטורה שלי. גולדן אפל מחושב. יש לי נוט שפל. מה זה נוט שפל? יש לך זה אנדר פרל? אחד, כן. מה? אוף, למה אני אין? כן, יש לי אנדר פרל. לא. לבה מטופשת. אתה שחקת בלבה ואתה מפגר? וואו. אני שונא לבה. לבה היא אחד מהדברים הכי מעצבנים אותי במיינקראפט. מה הוא מפגר? מה הוא עושה? אין לו צ'סקריט, מה הוא מפגר? איזה טיין אתה? גם אתה יורה על האיש הזה שבאמצע? לא. גם הולך לאיש. לא, אני לא יורה על מישהו שבאמצע. אני יורה על מישהו שבאמצע. אני יורק אותו. הרגתי אותו. מי? את האיש שרב איתך. בוא לאן. בוא לאיש. הגעתי לפה. ולא קיבלתי בכלל פול דמג' איכשהו. מה, למה? אין לי מושג, אבל לא קיבלתי פול דמג'. אין פול דמג'. יש לי יותר מסתם של זה. למה אתה זורק לי שטויות? איי, ירו בי. אני יודע, ירו. זה איש הזה ששם. הוא רואה שאנחנו טים. אז בוא נריב בכוונה עם ידיים, סתם. אז בוא נתחיל לריב. אה, הפלתי אותו.
יופי. בוא רגע, בוא רגע, אני רוצה לראות את הכדור של סתיו. לא. יש לי סתק כדור שלי. בואי, תעמוד, תעמוד איפה שאתה, תעמוד כאן, תעמוד כאן, איפה שאני עומד. בוא לאמצע, בוא נלך לאמצע, מהאי שלך. אם זה האי שלך. כן, האי שלי זה הכי טוב, אתה יודע למה? כי זה ישר, כי שם צריך לעשות באלכסון וזה מבזבז הרבה יותר בלוקים. כמה בלוקים יש לך? יש לי איזה מלא סטאקים פה. יש לי סטאק אחד מעץ וסטאק אחד מסטון. כי אני אוהב שיש לי אותם. יש לי 1, 2, 3, 4, 5. תגידי לי... ו-61 סטאקים של מסטון. תקשיב, אני כל כך... תקשיב, רק אנשים עשירים לא עושים את זה. אין לי אוכל, אז אני אוכל גולדן אפל. תחשוב, אנשים עשירים במציאות אומרים אין לי אוכל, אני אוכל את הכסף שלי. שרפנס 3? אני לא רוצה שרפנס 3. פאנצ'י 3! וואו וואו וואו, זה מטורף! מה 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 מה? פאנצ'י 3 לקשת. פאנצ', פאנצ' זה להעיף. פאנצ' להעיף. אתה יודע, זרקתי, זרקתי איך אתה רואה כל זה. אוקיי. אוי, גולדן אפל משופר. מה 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 מה? סתם גולדן אפל משופר ולא מביא לך כלום. אה, יש לך בעצם. יש לי אחד. התחזרתי בגולדן אפס שהיו פה. איזה איש מנים. בוא נחפש איש ואני אעשה עליו פאנץ'. אה, איש, נשאר יש אחד. אני אעשה לך פאנץ' בכדור השלג. אני צריך לעשות עליו פאנץ' עם זה. אני טוב בקשת, אני טוב בקשת במיינקראפט. פיו. קיבל את המכה. תגיד לי אם הוא יורה בי או לא. לפני שאחד לא. אבל לא לב הרבה יותר טוב ממני בקשת מיינקראפט. עשיתי לו את אתגר הקשת. בינתיים אני אעסיק אותו בזמן שאתה תבנה. ואני אעסיק אותו. הוא לא רואה בי אבל, הוא רוצה לראות בי. אוקיי. אני יכול שנייה להפעיל את האקים? כן. אוקיי, אני... אוי! אני לא מאמין! מה? במקום back to game עשיתי לצאת מהזה. וואו וואו וואו, עכשיו אני נשארתי לבד מול האיש המעצבן הזה. חזרתי לאוף, אני לא מאמין, וואי. טוב, אז כאן נסיים את הסרטון, אז יאל בייבר חבלס. אני לא מסיים את הסרטון שלי עדיין, אני אגמור את המשחק הזה. טוויג'יש! אז בשביל לגמור את זה, מה אני עושה? אני כאילו לוחץ על הריבוע הזה? יש ריבוע, כן, אתה לוחץ על הריבוע. או, באמת, היה לו פאנץ'. אוקיי, עכשיו נתחיל אני איזה... איך אני אשים את זה במוכן אבא? בפייל? יש פייל? אתה יכול פשוט לעשות ליוטיוב, פשוט. ישר ליוטיוב. טוב, אני רוצה לשים את זה בזה. בזה של המוביו הזה. מובי מייקר? כן. איך אני אשים את זה? אז תעשה, יש שם משהו דודסקופ אולי? או שיש סייב, סייב דו. משהו כזה. אולי גם פייל זה טוב. פייל. יש שם סייב? יש שם סייב? כן. הנה, מצאתי פה בטאג. הנה. אוקיי, מצאתי מבחנה עבודה. נגמרו לי החצים, וכנראה שגם לא. אני אכין את הפיקקס שלי. תמותיש. זמן למות, לא! הוא זרק אותי מהעולם! איך? האנדרפר לא פגע למעלה, אני רציתי שהיא תפגע למעלה, ואז הייתי בא לו מלמעלה, והורג אותו מלמעלה. אבל האנדרפר לא פגע למעלה. איזה סוף מעציב. אז תודה רבה שצפיתם, שימו לייק וסאב, אם אתם רוצים איזה תגובה,
ובלי היתרים, היתרים נו נו נו, היתרים רעים רעים רעים, נכון? יופי, היתרים ממש רעים. אז יאללה.